דג אכל אותו. או אדם שנשרף לדוגמה. אז הזוהר אומר שיש עצם אחת שנקראת עצם הלוז. זו עצם שיש מחלוקת בדיוק איך היא נמצאת, או שנמצאת פה באזור של עמוד השדרה העליון יותר, או זה אזור עצם הזנב. יש עצם אחת שהיא בעצם נקראת בלשון הגמרא נסקוי, עצם הלוז בלשון הזוהר, שהיא נשארת לתמיד. ולא משנה מה האדם הזה יעבור, העצם הזאת היא לא יכולה להיחלל לגמרי אף פעם. תמיד יישאר ממנה משהו. ומהעצם הזאת, מעין כמו שיבוט, שאנחנו מכירים היום את המושג שיבוט, זה איזשהו תהליך ביולוגי, כאשר אני רוצה לקחת ולהעתיק שרשראות DNA כאלה ואחרות לייצור נוסף, וזה נקרא שיבוט מלשון שבט, שאני יכול ליצור הרבה מאוד יצורים, הרבה מאוד אורגניזמים, שהם זהים מבחינה גנטית ליצור ראשון שממנו נלקחה הדגמית, לדוגמה. ככה שאני יכול ליצור הכפלה, כולם מכירים את הכבשה דולי המפורסמת, שיבוט של בני אדם עדיין הצליחו, יש מחלוקת בכלל בפילוסופיה של המדע, האם זה רצוי, לא רצוי, זה כדאי, זה מעוגן, לא מעוגן, אבל כביכול, אני יכול ליצור פה, אני רואה אדם יפה, אני יכול ליצור שניים כאלה. יש לי אח, אני צריך לראות את זה שני אחים. זה כל כך מסובך מבחינת פילוסופיית המדע, להחליט אם זה ראוי או לא ראוי. שאלות מאוד מורכבות שלא כאן המקום לדבר עליהן. תחשבו משפחה שחס ושלום, שלא יודע מה צרות, אבל בן נפטר להם. כמה היה נחמד כביכול, אם היה אפשר לעשות שיעתוק כזה, שיבוט. עוד, בדיוק כמו. היום זה בצורה פילוסופית, כי זה בצורה מציאותית, אנחנו לא יכולים לעשות את זה גם אם נרצה כרגע. אבל הרעיון הוא אותו רעיון של תחיית המתים. אני אקח חומר גלם של הנפטר, ממנו אני בעצם כמו זרע באדמה, אני שותל אותו באדמה, אני זורע אותו באדמה, ואז מהזרע הקטן הזה יגדל עץ ענק. ואתה אומר, מה הקשר לעץ הענק הזה מהזרע הקטן שהיה באדמה? אלא הפוטנציאל הרוחני, הגנטי, הפיזי, של העץ הגדול הזה נמצא בתוך הזרע הקטן שכזה שבתוך האדמה, אותו דבר האדם. עצם הלוז הזאת מתוכה, בעצם אני יכול להקים אדם שלם. אבל גם אם לא הייתה עצם הלוז, כיוון שחזל אומרים ששרה נקברה בקריאת ארבע, אומר הזוהר, כיוון שאדם מורכב מארבעה יסודות ובפטירה פשוט ארבעה יסודות האלה מתפרקים, כל מה שאני צריך לעשות, היסודות האלה לא נעלמו מן העולם. אני פשוט אוכל להרכיב אותם חזרה ולחבר אותם. אם הייתי אלוקים, ודאי הייתי יודע לעשות את זה. זו תחיית המתים. תחיית המתים תהיה לקראת האלף השביעי, על מנת שגם הגוף יוכל לקבל את השכר שלו. אני לפעמים, אני אומר לכם את האמת, כאשר אני רוצה להתחזק קצת, אני תמיד מדמיין לעצמי איך הולכת להיות תחיית המתים. למה אני אומר את זה? מכיוון שלפעמים ביום יום אתה מקבל קצת חלישות, קשה לך ועוד פעם מצוורות ועוד פעם לעמוד בניסיונות ואתה מרגיש שאתה לא מנצל את הזמן כמו שהיית יכול לנצל את הזמן, בכל מיני מישורים. אתה יודע שרק אם מישהו היה דוחף אותך, מעודד אותך, ממריץ אותך, אז אחר יותר כוחות, אתה צריך תמריץ. אמא שלי תמיד אמרה לי, תשמע, כדאי לך, תלמד טוב בתיכון, תוציא בגרות כמו שצריך. ואז יחד יותר קל לקבל לאוניברסיטה, לא צריך להשלים בגרויות, לא צריך הרבה דברים, אבל אתה יודע, בחור צעיר, אתה אומר, אם אני אסתדר, זה בגדול, זה נכון, אפשר להסתדר. אז נעשה השלמה בגרויות, נעשה, נסתדר אותו. אבל אני רוצה לנצל את הזמן שלי, להאריך את הזמן. אז אתה יודע שאין אבדה כאבדת הזמן. תנצל כל רגע בחיים, חבל עליו. אז אני מדיין לעצמי תמיד תחיית המתים, ככה לכמה רגעים. אז תארו לכם היה תחיית המתים, באמת. אתה רואה תל אביב, פתאום היינו שומעים, אני לא יודע, בגלל זכויות כאלה ואחרות לתל אביב, החליטו שלשעה אחת תהיה תחיית המתים פה בתל אביב. נבחר איזשהו בית קברות, אלמוני או פלוני, פתאום אנחנו יושבים פה בשיעור, שומעים את האדמה רועדת. לא יודעים איפה זה עולה, השן ככה מאזור בית הקברות, אנשים מסתגודדים, מה קורה שם, מה הולך שם? פתאום הקברים נפתחים. נפטרים, ככה קמים, כל אחד עם התכריכים שלו, מכריזים מלמעלה, יש לכם שעה אחת לתחיית המתים, יש להם רק שעה אחת. עכשיו אני חושב לעצמי, עכשיו הם קמו, מה הם יעשו? תבין, הם באו מעולם האמת, הם יודעים פי מיליארד ממני מה הם צריכים לעשות, מה התפקיד שלהם בעולם, מה הם יעשו? בואו נקפוץ לשם כי נראה מה חדש, אה? או שיגידו, בואו לחופה עם קצת שיזוף, משהו, קצת לתפוץ הצבע. או שאני אגיד, אולי אני יכול לאכול במסעדת, אני לא יודע מה, כי קצת להזכיר נשכחות. רבותיי, בשום פנים ואופן לא. יש להם שעה אחת, השעון מתקתק.
כבר 55 דקות. הם מתנערים מהחול, פותחים בריצה אדירה, רבותיי, למקום אחד, מקסימום שניים או שלושה, או בית כנסת, או בית מדרש, או איזו ישיבה או משהו כזה, אני לא יודע מה, אבל הם רצים בטירוף. תאר לך, פתאום ילד רואה, הנה סבא! הוא רץ, סבא לי! הסבא נותן לו ביטה, זרז, עכשיו אין לו זמן לכלום, עכשיו הוא רץ, הוא חייב מצוות, יש לו עכשיו 52 דקות, אין לו זמן, הוא רץ איזה בית כנסת, תופס איזה חומש, מתחיל להתפלל, לא, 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 ככה מתחיל לדבר, מוסלים לו עוד 40 דקות, לא, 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 רצה, רצה, אני מדהים, חבור, עכשיו זה קובע, לנצח נצחים, אתה רואה, סבתא רץ, ומסים לה, לא, רק שנייה, שנייה, מתרחים, רצה עזרת נשים, טילים, בוכה, קורת הריקים, אנשים אומרים, רגע, סבתא, בואי, קחי זמן, בואי תראי נכדים חדשים. מה יותר חשוב לסבתא מנכדים? אין דבר יותר חשוב מזה, תדעו לכם, בעולם הזה, אני בפשעתי את אמא שלי, אמא, תגידי לי את האמת, יש לי שאלה. את נגיד לא שומרת מצוות וזה, אבל תגידי לי את האמת, בינינו, אני רוצה לשאול אותך, מה ההנאה הכי גדולה שיש לך בחיים? והרואים שלי אנשים שיודעים ליהנות, תגידי לי את האמת, מה ההנאה הכי גדולה שלך? חוץ לארץ? אוכל טוב? סרט? מה ההנאה הכי גדולה שיש לך בחיים? מה אני אגיד לך את האמת? הנאה הכי גדולה שלי בחיים זה הנכדים. אין כמו נכדים. איזה נחה. כמה שיותר, יותר טוב. זה קל להגיד, כי סבתא. אתה טועה ומגדל אותם, זה לא פשוט. אבל, תאר לך, סבתא קמה, קמה בריצה מטורפת, ונראה, זה אולי חיות משהו. איזה טילים, תפילין, ציצית, משהו מחצים לחתום, רצו לחתום. פתאום מודיעים לרבותיי עוד רבע שעה. לא, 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 לא. אחד אומר, בוא, תנוח קצת, קח סיגריה. בוא החוצה. קצת כוס קפה, תירגע, אתה לא יכול, עם הלחץ הזה, אי אפשר ככה. איזה לחץ, לא עם אף אחד בעיניים. זה בתהילים רבים שם, איזה מכות בטח יש שם, על כל ספר תורה, על איזה משהו כאילו. עכשיו תביא את זה, תביא את זה, גם רוצה משהו. אחד מסתכל, עשרה עומדים אחד מול השני, כאילו מתחיל מסתכל ככה. אני רק עולם על זה. אני אומר לעצמי, תאיך המחריזים, יש לכם עוד דקה. לא, עוד דקה, רגע, עוד פעמים משהו, עוד פעמים, עוד צדיד, יורדים, עולים במדרגות, משהו, רצים כולם כמו מטורפים, היית רואה כאילו בתי כנסיות כאילו הם מכריזים להם עוד 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, חוזרים חזרה, נסגר גולל, שקט. אני שואל את עצמי שאלה פשוטה, מה ההבדל ביני לביניהם? למה הם היו כאלה דבוקים במטרה? למה הם כל כך היו אחוזים, שאיפה אדירה לנצל כל שנייה בחיים שלהם? פשוט מאוד, הבדל הוא קטן מאוד. הם ידעו שהזמן שלהם מוגבל. אז אני שאל את עצמי שאלה, שהזמן שלך לא מוגבל? אבל יש לך אשליה, כך אומר הזוהר, שכל אדם חי פה בעולם לדורי דורות. בעזרת השם, אני מאחל לכולנו שנחיה באמת לדורי דורות כאן. אבל אחד הדברים שלא מובטח לאדם, זה כמה זמן הוא יחיה. ממילא תנצל את הזמן שלך, תוציא ממנו את המקסימום. אל תגיד כשאפנה אשנה, אומרת המשנה באבות. אל תגיד כשאני אתפנה, אז אני אתעסק בעולם הרוחני שלי. עכשיו אני עסוק, עזוב, עכשיו יש לי לימודים, יש לי ביזנס, יש לי דברים אחרים חשובים. אל תגיד כשאפנה אשנה, שמה לא תיפנה. שמה לא תזכה להתפנות. לפנות את הזמן שלך לדברים כאלה חשובים. תבדוק טוב. הזמן זה המתנה הכי גדולה שאדם קיבל. החיים זה המתנה הכי גדולה שאדם קיבל. לכן אני אמרתי לכם ששלושה יועצים היו לפרעו. שלושה יועצים, כשהוא בא להתייעץ איתם במצב שעם ישראל פרה ורבה, במצב היה קשה מאוד. אז פרעו לקח את שלושת היועצים שלו, יתרו, בלעם ואיוב. יושב עושה ועידה. טוב חבר'ה, תשמעו, המצב קשה מאוד, עם ישראל פרה ורבה, אני לא יודע מה לעשות איתם, חייבים למצוא איזה פתרון. טוב? בלעם, בלי להתבלבל, אומר כל הבן הילוד, היאור תשליחו. זה הדרך הכי שתיפטר מהם. כל בן, יאללה, אודרו בלי היאור. אין מה לעשות. אחרת, אין סיכוי. הם יתרבו לך, ותדע, תדע, היהודים האלה עושים קומבינה מהדברים, לא כדאי לך. תפתור אותם עוד פעם, כל הילדים, ליאור. עכשיו, זה רצח עם. זה טבח נורא, ילדים, עוללים. איוב שומע את זה, שותק. אין לו מה להגיד. יתרו שומע את זה, בורח. בורח, לא יכול להיות בכזה מצב, מה זה? זה פתרון סופי, אני לא רוצה להיות חלק בדבר הזה, אני בורח. אומרים חז"ל, כל אחד קיבל לפי המעשים שלו, שכר או עונש. בלעם שהוא גזר את הגזרה הנוראית הזאת וייעץ לפרעה את הדבר הזה הנורא, נהרג בחרב. הוא התכוון להרוג,
אותו הרגו. אבל יתרו שברח, זכה להתגייר. זכה שהבת שלו ציפורה, התחתן עם משה רבנו. מי לא רוצה כזה חתן כמו משה רבנו? מסתדר בחיים. ואיוב ששתק, אתם יודעים מה הוא קיבל? ייסורים נוראיים. ייסורי איוב. שאני לא מאחל לאף אחד בעולם חס ושלום, מה זה נקרא ייסורי איוב? לאבד את כל המשפחה כמעט. את כל הרכוש, בזמן כל כך קצר, לחלות בשכין, שזה מחלת אור מגרדת בצורה מפחידה. סליחה, לכאורה משהו פה לא פרופורציונלי. בלעם שהציע את ההצעה, הרגו אותו. מה ככה? נגמר הסיפור. איוב ששתק, אתה נותן לו כאלה איסורים? למה? לכאורה זה לא פייר. אם אתה שואל אותי מה עדיף, אומרים לך, תשמע, יש לך שתי אפשרויות. או שתחיה פה עכשיו בעולם הזה, באיסורים נוראים, עוד 70 שנה, או שתגמור את זה עכשיו בשקט, ברוגע, והכל טוב יפה. לכאורה, אתה יודע מה? בוא, תגמור עם זה ודי, אין לי כוח לזה. רופא שיניים יציל לך, בוא נעשה טיפול קצר, עקירה, יחרף לך שתי דקות, או נעשה לך עכשיו טיפול שורש בלי הרדמה לשבועיים. ואני מת על זה, אומר רופא שיניים, זה העבודה שלי. מה עדיף? תעקור ונגמור עם זה, עזוב אותי, אני... אין לי... תן לי קצר, אני לא רזיק מעמד. מה עדיף? העונש של איוב או העונש של בלעם? יכול להיות שבלעם הרבה יותר טוב. אז מה קורה פה? אלא אומרים חז"ל שאנחנו נלמד כלל בסיסי בחיים, זה אי אפשר בכלל להבין את זה. המתנה הכי יפה בעולם שקיבלת, זה החיים שלך. אין לך מתנה יותר יפה מעצם החיים. אפילו לא משנה מה תעשה, עצם החיים. זה מתנה אדירה, זה פוטנציאל אדיר. תנצל את זה. תנצל את זה כמו שצריך. אל תיתן הזמן לברוח לך. ולכן כדאי לחיות פה בעולם הזה 70 שנה עם איסורי איוב. לסבול נורא, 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 נורא. כי קודם כל, מי שסובל, לא סובל סתם. אחת משתי אפשרויות. או שהוא מחפר אבונות שלו, או שהוא מגדיל את השכר שלו לעולם הרוחני. אין סתם. חזר אמרנו לפום צערה אגרה. אם אני עושה מצווה בקלות, או עושה מצווה בקושי, אם אני עושה מצווה בקושי, אני מקבל שכר פי 100, אשר אם הייתי עושה את אותה מצווה בקלות. אז לפעמים האלוקים נותן לי קשיים מסוימים, כדי להגדיל את השכר שלי, במידה ואני אמשיך לקיים. אז אין סתם. אבל בכל זאת הייתי מעדיף בלי זה, אבל תדע שהמתנה הגדולה ביותר, זה החיים עצמם. ולכן, אדם צריך לדעת, שבאתי פה לעולם לנצל את הזמן. אל תבזבז אותו. כי הזמן לא עומד לרשותנו. הוא אף. יש לך רק את ההווה, תנצל אותו. אבל בהתאם למעשים שלך פה בעולם הזה, תבין טוב מה שאתה עושה עכשיו, מה שאתה עושה עכשיו. אתה הולך לקבוע את העתיד שלך לנצח נצחי. שזה יתחיל עם ימות משיח, כמו שאמרנו. בניין בית המקדש, קורבנות, כל התקופה הזאת של גר גזב עם כבש והפירות והכל השפע האדיר הזה שיהיה פה, אבל אחרי גוג ומגוג, שכבר דיברנו בהרצאה הקודמת, שזה כבר ברור ראשוני שלא כולם נשארים. והכל תלוי רק במעשים שלי פה. אבל אחרי זה אני נכנס למגזר של העולם הרוחני, ואני מגיע לאלף השביעי, אלף שנקרא של חורבן. אחרי תחיית המתים, הגוף והנשמה נכנסים ביחד לאלף השביעי. מה זה אלף של חורבן? לא הכוונה שהעולם הולך להיחרב לגמרי, אלא הולך להיות כמו עכשיו, אבל שהחומר נחרב בו, לא תופס תפקיד. כמו למשל משה רבנו כאשר הוא עלה להר סיני. כאשר משה רבנו עלה להר סיני, הוא לא אכל ולא שתה 40 יום ו-40 לילה. 3 פעמים. איך אדם יכול לצום 40 יום? בלתי אפשרי. אלא מסביר הרמח"ל בדעת תבונות, זה המהלך שלו, כל מה שאני אומר לכם כרגע, שכאשר משה רבנו היה בהר סיני, אז הגוף שלו נמשך אחרי הנשמה. הוא הניזון מהנשמה, הוא התבטל כביכול הגוף. הוא היה נראה כמונו, תפקד כמונו, זאת אומרת הוא נראה כאדם לכל דבר, אבל הגוף שלו התבטל, נחרב לעומת הנשמה. זה האלף השביעי. עכשיו, כל עוד הנשמה נמצאת עם הגוף והיא מזככת אותו, הנשמה עולה בעוד דרגות. זו אחת הסיבות שאלוקים בכלל יצר מציאות של גוף ונשמה. למה אלוקים יצר את שניהם? אז כמובן זה שיעור בפני עצמו שצריך ללמוד. אני אומר לכם, כל מה שאני מדבר איתכם עכשיו, זה רק טיפה מן הים לחומר האדיר הזה. אבל אלוקים ברא גם גוף גם נשמה, כי אם הוא היה בורא אותנו רק נשמה, לא הייתה לנו בחירה.
היינו כמו מלאכים, רועצים רק טוב.